לנה! כן, אוריאני. אני רעב. אז תכין משהו. המקרר ריק. אז בוא נלך לאכול בחוץ. יקר לי, אני עובד בעמותה. אז תשתמש בהטבות של ויגן אקטיב. מה? ויגן אקטיב זה לא רק תרומה? תגיד לי, אוריאן, מה אתה חדש פה? מה? ויגן אקטיב זה לא רק תרומה? ברור שלא. בתמורה אתה מקבל מלא הטבות ומלא מקומות. תורם וחוסך. הבנת? נגיד אני רוצה לפתוח את הבוקר בבית קפה. אז יש לך הטבה. בצהריים במסעדה? יש הטבה. באיטלקי? יש. במקסיקני? כלל הכסי! אהבתי את ההתמוספית, אבל זה טיפה מוזר. סליחה, סרטון ראשון שלי. הבנתי, תורמים, חוסכים, זה מדהים, יש עוד סוגי הטבות. יש הטבות לסופרים, צימרים, קוסמטיקה, בתי אופנה, וגם כל חבר חדש מקבל מארז התפרשות בשווי 300 ש"ח, מגוון מוצרים טבעונים שגם ככה היית קונה בסופר. זה מדהים, ולא ידעתי מזה בכלל. Sing now, world, don't worry about a thing. יכולת לעבור. אמילי לוין. It's gonna be a... הן מזהות אותי, שיט. יופי.